נביעות סרט מבצע. בוחרים בריא, בוחרים נביעות ומקבלים מתנות שבאמת צריכים, למרות שזה יכול לבוא לי טוב מאוד על הדשבורד. אני אקרא לו דשי. אפשר את זה? קבלו מבצע שאתם באמת צריכים. מצטרפים עכשיו לשירות הברים ונהנים מחודשיים ראשונים מתנה. בוחרים בריא, בוחרים נביעות. לא, הוא טוב לי, תראה, הוא פה ככה על הדשבורד.